time on the show, and show you a couple things. I'm gonna fuck with him. No. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Avoid the gas, get to the safe zone. Yeah, we need bounty contract. Bounty contract, check. Scavenger contract, Mark. That'll be close, yeah. Grab that. Home. Det är folk hemma bara nu. Jag bonar alla andra, jag får för alla itker. Stepping waypoint. Arizona! Guns go by. Goda. Hostile maneuver. תעלו לחלונות, הולך להיות פה רצח. אני בדיוק רוצה לחפש פה, אבל... קאס! מרקינג AI for retrieval. יש פה מלך, יש פה מלך. אני פה, אני פה, ברור שיש פה מלך, מה זאת אומרת? אה, זה המלך, זה אמיצים. I'm moving. מה קרה לו למלך? הוא עדיין שם, אתם רוצים לבוא? אתם רוצים אמו? כי אם כן יש לי אמו. איזי, הם למעלה. אתה גנוב? לא נורא, לא נורא. זהו, לא לבד אחי. מה? מה עשית אחי? לא עשיתי כלום! לא היה לי חיים יותר! הוא שבר לי את התחת! באמת? למה לא לחצתם F? יא, אני לא מאמין שלא לחצתם F. מה זה לא לחצנו F, אחי? אתה לחצת C בטעות. לא, לא, אחי, לא נשארו לי חיים. הוא הוריד אותי עם שאטגן גם כשהייתי בנוד. טוב, אז יאללה. הוא שבר אותי. יש פה חנות, יאללה, אני מחכה לך. מייק, מייק! מה עם גרופים? מה אני אעשה עם גרופים, יא בני זונות? כוס אימא שלכם. יש לך פלאש? זהו. אני לא מקלל לכם! וואי, מה שקרה פה? דמיאן, תביא את הכסף, בואנה. וואי, וואי, אני מדצק. תביא את הכסף, בואנה. אה, ככה. לא יודע, לא יודע. אתה לא יודע מה קרה, אחי. הוא כל הקרב מתקפה. הוא הצמיד עליי סמטקס, אחי, ואני מפרק אותו באגרופים, הספקתי להרוג אותו לפני שהסמטק התפוצץ. הוא קילל, אחי, צרחות. אני צריך כדורים לאייר? בבהול. עושים פה זה. מובינג היר. שם, שם. מובינג היר. עושים פה משימה. רילוקיינג. כדורים לאייר? בבהול. רגע, איפה האמו? אמו? אין, אחי, אני עם 100 של הנשק, זהו. נער באופן. האמו קרייט. אלעד, בוא קח. אה, נכון, נפל ממני אמו בוקס, חברים. אנחנו לא הולכים לזנטם? כן, הולכים, יאללה בואו. מי? יש שם בסימון כתום, סימון כתום. אבל הם, אוקיי. אני משל... אני... אוקיי. כדורים לצלף למישהו שלא משתמש יש? קח. תודה.
large caliber here. תודה. אני הולך. אני עולה למעלה. אתם שומעים אותי? כן, כן. שאו. אתם שומעים אותי? לא בדיליי. האמת שזהו, בגללך חשבתי שזה בדיליי, אז אני לא יודע, דבר? נדבר. לא, את אותה שמעתי, דמיין קצת בדיליי נראה לי. כן, הם כבר לא פה. מה זה, לא היו פה. זה בהמשך. אז זה לא נראה לי פה, אז אולי זה היה יותר רך. כן, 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 יותר בהמשך. אני לא רואה פה. פה אולי. I'm moving. אוי ואבוי, איזה חמור אני הכי לפעמים. אתה חמור חושרמוט, איפה אתה? דמיין, בא לך לצאת מהמטריקס? אתה נראה לי שאנחנו הולכים ל... טוב, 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 טוב. אלא, אתה שומע אותו, אחי? אני שומע אותו מדי פעם, כן. הוא בדילי, אמרתי לך, הוא בדילי. אוי, גז, אחי. נחכיתי לו משחק. זה מה שהוא ניסה לומר לי. אני יודע שזה מה שהוא ניסה לומר לך, אחי. תביא תקור, אנחנו לא מספיקים. מה זה לא מספיקים, אחי? בטח מספיקים. מה יש לך? מה אתה מנשק את החנות, אחי? תגיע. לא, לא צריך רכב. רגע. לא, לא צריך, לא צריך. תגיד, נשפרת אותם? תוכל, אני אגיד... סיימתי, יאללה. יאללה, סיימת. וואי, איזה דיליי, אחי, יש לי בריא. כמה שניות. לפחות. Need caliber here. לא, תגיד, נשפט שאני אספיק. נשפט שאני אספיק. דוצק. אני לא מספיק ככה, אז אני צריך לחלה. דוצק. דוצק. כן, אחי. קח את זה, אחי. שאחרי זה לא תבקש, בבקשה, תודה. יש פה תחמושת. או שלקחתי אותה, אני כבר לא סגור על זה, אם זה לקח לי או לא. נראה לי שזה לקח לי. נראה לי שצריך טרקטורון דחוף. לא. בטח? לא, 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 אחי. אני לוקח. טוב. וואו, לא דעת. לא, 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 אחי, אתה כמו אשלו, אחי. כן, הוא עם עוד שבע, אחי. סתם, עם עוד אחד. הם גם זרקו אחד. זרקו שם על הגג ונראה לי זה הם, חברים. יאללה, קח אותו. צ'ארג' בלנדד. יש? כן. הם פה? על הגג פה, על הגג פה. אתה דאון? נייס. הורדתי אחד עם רימון. חברים שלהם פה. פה יפה. פה, 37 מטר. חכו להם, הם קפצו, חכו להם, חכו להם. הוא כבר קפץ, הוא פה. טוב מאוד. לא, לא, לגג, לא! ריקור רימון הוא מת, ריקור רימון הוא מת, ריקור רימון הוא מת. פאק! אין לי את הספר הזה, אז רק נעשה. תחברו אם אתם הורגים אותם, חברו זריס כסף ותרים אותי. החנות אצלכם, אני צריך לעלות אותה לגג. דוטר כחול, כחול, כן, בכחול.
רגע אחי, הוא פה. פאק, פייר סט! שקט, רגע. Enemy UAV overhead. Enemy positioning. Bring the UAV overhead. תודה אחי וסליחה. Enemy UAV overhead. No, no, אחי, אחי. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Right, Doctor? Go back to the front line. Move on. Okay, okay. יש בצד ימין שלנו פה מלא דוצק מתחתנו גול. כן. ועל הגג יש מתחב אחר. איפה שהוא? פה, פה. איפה? פירקו דינו. ארפ מובייל. אני נוחת על הגג הזה. נכנת על הגוף, אף. איפה? פה ממולי איפה שהוא, חברים, לא יודע. הנה הוא. הנה, מולי. איי, איי. מעט אחד יש פה עוד אחד, יש פה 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 אחד את הדברים שלו. וואי לכם, כיף לי מלא. אין לי אמו. הנה, הנה מה את עוד כמו שלא אמו? זה האמו שלך, זה האמו שלך. יש קח לשלסאצ'ה, לשלסאצ'ה, אתה יכול להגיע אליו לשלסאצ'ה, בסדר? לא צריך, יש לו מלא כסף. מה אחי? לגופה שהרגת, לשלסאצ'ה ומלא כסף. אה, לבחור שהרגתי, היית אומר, אחי. כן. שעה אני אומר לך, תראה. פאקינג אימבוט, אחי. הייתי בטוח שהתכוונת לגמרי. לא. אני רואה מלא כסף, בוכתה נפלה שם, תיק. איזה בוסט, אחי. לא נורא, לא נורא. יש לך פה בן אדם בחנות, פה על הגג חנות. היי בן אדם. צקה, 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 גול, גול, גול. Enemy UAV overhead. Your teammate is redeployed, stand by. מה זה הנשק הזה, דוטה? לא, תחיל את זאת, אני בסדר, אני חוזר. חנות, כן, איפה? הנה, סימנתי לך, הכי קרוב, אחי. היה שם בן אדם אבל, כן. יש לך או פה, או פה, או פה, תחליט. Tagging aid station location. הולך, אחי, חיו. Tagging aid station location. ואם פה יחיו, אז יש את שלושת אלה. שים את זה על החנות, אני מדבר. Marking new safe zone. Enemy team is tracking your position. וואי, בוא דקה אמור להיות לודאוט גם, זה בסדר. כן, אני אשאל את פאקינג באונטי, אחי. או. סטנו בואנו. מה זה, בחיים לא הייתי פה. איך אני יוצא מפה? והנה. ממש ככה, ראית? קבל, וואו. איך אני... איפה החנויות, אחי? למה אתה לא מסמן? מה, הן יורדות, אחי. יש לך ליד הקינג. יש לך פה אחת. Tagging aid station location. שים שם המוקש, אחי. Setting a mine! אתה בדיליי קצת דמיין, אז אנחנו... לא נקשיב לך. אם אתה רואה נשק, תגיד לי. אוקיי. Hostile maneuvering. מה זה הריסוס תחת הזה, אחי? זה היה פה. אנחנו צריכים... נשק.
כן, יש לך בלטה? גו! Get to the safe zone! אפשר לעשות כזה. דמיין פה לידי. לא נורא. יש מישהו על הבניין הגבוה? זה גיר, אחי. כן, כן. אז הם יקפצו עכשיו. הם הולכים לקפוץ, נתפוס אותם באוויר. קח דמיין, אתה צריך נשק כזה קצת ככה. היה אחד, וסימנתי אותו כשנחתתי, אחי. Enemy UAV overhead! אתם רוצים לעשות השטות הזאת? הדגל? הם קרובים. אין לנו זמן. אין לנו זמן. מאחורה, מאחורה. מאחורה, חברים. הם פה עליי, הם פה עליי. Target marked. Requesting close air support. Striker 3-1, good cop. Strike yet. Target location. There's time to dump. Get. הם פה משמאל, פה משמאל, תקלו שמאלה. דאון, דאון ממול. די, סו, סו, סו. קחו שילדים למי שאין. פוף! שמאלה, תקלו שמאלה. שמאלה. איזי, לא להתחיל. הם גם מחכים. הם רואים אותם, הם רואים אותם. כן, אני יודע. רוצו יותר ימינה. בוא אליי. רכב מאחורינו. הוא בא אליי. מצוין. איזי. הוא מכוון אליי, התלף. איפה? בסלע. תראה לי אותו, בבקשה. Waypoint marked. Move. No kidding. Disregard. אוקיי. הסימון שלך 180 מטר. אחד מת. Enemy UAV overhead. תמשיך לו למעלה. אני מסיים. הוא מת, זה שערה עליך, בסוף. אני צריך שילדים. איפה אתה, לידי? כן. כך. אחרי זה נתקזז כי אני גם עכשיו. אני לא צריך. איזה חברים זה... איזה מפגר אני, רגע, חו. טוב אתה. תודה, אני יודע, תודה. כמה סולטמו יש לכם? אנחנו מתעכבים, חברים. ארביט קליר. צ'יל. איזי, לא להתחיל סתם. יורים עליו בבא. מישהו ירה על מישהו. עליך ירו. לא עליי. כן, זה עליך. אני פה אחי, לא ירו עליי, ירו על דמיה. הוא מנסה להוריד את החבר שלי. אתה מבין? הוא בדאון. הוא פה לידך, כן. איזי.
הוא מנסה להוריד את דיימן בפרצוף שלי, זה לא מתבייש. נייס, קרו את זה. עברו. שמעתי זכוכיות משם. אחד בדאון שם. פוצו. תזכרו שהם שם. אוף, הצעיר. תכנסו לזה בית, בואו ננוח קצת. Gas is moving in. You strike the fuck. Go, strike the fuck. Light stack. הם פה, כן? תזרו ממול, תסתכלו כל אחד לפינה של הבית. אני אסתכל לשמאל. הגז אמור להגיע. אתם רוצים להתקדם לבית פה ממול? ואז יהיה לנו עין עליהם, הוא יתקדם אלינו הרי. הוא יורה אחי, הוא ירה עליך עכשיו, כן? כן, כן, אני פה למעלה. הנה, אני רואה את ה... אני רואה את הלייזר, את ה... חברים, תנו להם לצאת, הגז יגיע. הגז מגיע. עצור, היפר, עצור, תן להם לבוא. כן, כן, עברתי בו קצת. Enemy UAV overhead! היי, מדירי פאנט. פתאום, זה מאוד בן זה ג'ו. הם באים, הם באים. הם באים, תנו להם. אחד בא אליך? מצוין, סע. איפה החבר'ה? אוקיי, הם פתוחים, הם פתוחים. גם אנחנו, גם אנחנו. בדאון, הוא בדאון, אני בדאון. פאק, מי יכול לבוא אליי? אף אחד? לא נורא? פאק, בתוך הזה, אין מצב. איזה זין, אחי. דווקא בסוף. אתם יכולים לאחות אותי? יש פה חנות. יש חנות. אני עוד שנייה יהיה אפשר לאחות אותי, אני מת. אתה יכול עכשיו? אתה יכול? איי, הלך. למה אף אחד לא אמר לי שיש לי גז עדיין? רוץ אח שלי, רוץ. איי. על ההיפר, איזי אחי. איזי. בלי לחץ. אתה יודע מי, רק עכשיו הוא מת. Learn from the loss. Failure's a proper teacher. 13 הריגות, אלוהים שמו. למי? לי. ג'י. כמה?